ישראל, רחוב, גדול, אל תתווכר. אנחנו נמצאים בקיבוץ אור הנר ויושבים עם מושיטו, עובדיה ופנדה בדיוק במקום שבו יתקיים מחר האסדו, סעודת הבשר הארגנטינאית האולטימטיבית. שנגיד בהפסקת צהריים, נגיד שבונים בניין, פועלים, זאת אומרת, הפסקת הצהריים זה עושים מה שאנחנו רואים מנגל, שעושים על האש. כן, בוא נשתחרר ממונח מנגל רחמנא ליצלן, נדבר על הסדיטו, נדבר על הסדיטו. כן, אתה יודע שבונים בניין בגלל הריח. כן, יוצא העשן, אתה יודע ששם יש פועלי בניין בהפסקה. אני הולך עם עובדיה למעבדת הפריז'ות שממוקמת אצלו בחצר. פריז'ה הוא גריל לבשר. חשבתי שזה כלוב של טוקים. לא, איזה יופי. הדבר הזה הוא יותר לעבוד בזמן הכי ארוך. יכול להיות פה 4-5 שעות הבשר. יהיה לי פה 25 סנטים רווח. כן. שם יהיה לי רק 21 סנטים. ישראל! בוא תראה, בוא. עכשיו תראה את זה. תסתכל על המרחק של הפחמים מהבשר ששמים. כן. זה לא כמו שאנחנו עושים. הוא מאסטר, מאסטרו. השאר יש גם כמה מאסטרים נוספים בקיבוץ. לא, יש כמה מאסטרים, אבל הוא... אנחנו כמה מאסטרים טובים פה. אבל יש כאלו עסוקים והאלו שפנויים. אני מעדיף את הפנויים. בלילה אנחנו נפגשים במטבח של חדר האוכל. מרקוס, השף, הזמין אותנו לבקר את הבשר שממתין למחר. בינתיים שותים קצת מטה, שהוא משקה מעלי צמח הג'רבה מטה. משהו כמו תה, אבל חריף. Con agua y romero, miren que diablo el vinacho hecho con agua y romero, se me subió a la cabeza. במקרר של חדר האוכל מתיישנים להם בנחת כ-40 קילוגרם של אנטריקוט וצלעות, נוסף על זוטות כמו נקניקיות, כליות, מעיים ושאר ירקות. כמה זמן אתם מיישנים? אנחנו מיישנים את זה בין 4-6 ימים לפני השימוש. כן, כי החתיכות הן קטנות. אם אנחנו מדברים על חצי פרה או רבע, אז זה כבר עניין של שבוע, 8 ימים. אני חושב שההבדל בין הגישה האירופאית, נניח של הצרפתים, לבין לגבי בשר, לבין זה של הארגנטינאים, זה שצרפתים אוכלים את הבשר מבושל חצי במקרה הטוב, כן. וארגנטינאים, דרום אמריקה אוכלים את זה עשוי. מה קרה? גבי, מקרר. מקרר, נו מה? אז מקרר, ככה צריך להתלבש. ככה אתה מתלבש במקררים? כן, הנה עובדה. אז זה הבשר? זה הבשר, והארגנטינאים, אני זוכר נכון, תמיד הם משלים את הבשר טוב, אין כזה בשר, אין כזה דבר בשר אדום. האומנות של הצלייה של הארגנטין, של הדרום אמריקאים, אני לא מדבר על ארגנטינאים, אני מדבר על דרום אמריקאים, זה שהם יכולים להגיע לבשר רך, לא יבש ומבושל היטב. אם אנחנו מדברים על וולדן, זה ממש קשה לעשות. כן, אם אנחנו מדברים על וולדן, אנחנו מדברים על בשר עשוי היטב, אך לא יבש. סליחה שאני מפריע לזה. זאת שיחה שחייבים, חייבת להיות בתוך פריזר. לא, אנחנו יכולים לצאת החוצה ולדבר, אבל זה נעים פה, אנחנו חושבים על הקיץ. זהו זה, סוף סוף האסדה עומד להתחיל. 4 שעות לפני הארוחה, עובדיה ואני מניחים את הפריז'ה במקום, עם הפנים לכיוון סנטיאגו. הדבר הזה... פחמים מארגנטינה. תגיד, האצטרובלים מארגנטינה גם? לא, זה שלנו. זה שלנו, זה כחול לבן מהפינה פה. אצטרובלים כחול לבן. הנה, עובד.
אדוני, אנחנו קודם כל עושים את העבודה השחורה, עד שאתה תבוא. אנחנו לא מעוניינים בזה. אתה לא משמן קצת את הגריל קודם? לא, אין צורך. וזה ככה נכנס בתוך בגט? כמו שזה, או... לא, אפשר לחתוך אותו בחצי ולעשות 2 בגטים. 2 בגטים. כן. אומרים שאת המלח שמים אחר כך, כי המלח מכווץ את הבשר ושמים... אז שיגידו. שיגיד. תגידו, אנחנו לא עושים ככה. זאת אומרת, ממליכים ושמים על האש. אני ממליח. אתה ממליך. אני ממליח. זהו, כבר שמים אש. כמה זמן זה צריך להצלות? כמה זמן? 3 שעות. 3 שעות. אז אני רוצה לראות מה יצא מזה. אני לא מבין איך אפשר לשים אנטריקוט 3 שעות באש ושהוא לא יצא יבש. באמת, אני לא מצליח להבין את זה. הסוד טמון בגובה שמפריד בין האש לבשר. מפזרים על הפריז'ה כמות קטנה מאוד של גחלים, וכך צולים את חתיכות הבשר בחום נמוך למשך 3-4 שעות. כמעט שלא מוסיפים לבשר תבלינים חוץ ממלח גס, מעט שום ומים. אין לנו שום דבר. בשם בטעם בשר. בשר בטעם בשר, I like that. כן, זה ביסקוצ'יטו דה גרסה, נכון? ביסקוצ'יטו דה גרסה. מה זה נקרא? שים את זה על זה. כן. צ'ימיצ'ורי ביסקוצ'יטו דה איזה גרסה. קומפוזיציה. לא. המעיים הצלויים היטב באים נהדר על הביסקוצ'יטס דה גרסה, שהן עוגיות שומן מלוכות. האורחים מתחילים להתקבץ סביב הגריל, האירוע נפתח. איזה שילוב, פאביו, מתי המצאת את זה? זה הקטע שאני לא מוותרת. עם ביסקוצ'יטו דה גרסה, הולך. הולך. כאילו שאנחנו גם זה, מוותרים על עם משהו צ'ינצ'ולים. La ilusión es camalote que va por esas aguas bogando a la deriva. Cuando la esperanza es un islote donde cuervos y caranchos hacen pronto su guarida. Dora la costera al preguntar ¿dónde está mi amor Mamboreta? שבדיה הולך לשירותים או משהו, אז אני בא ומקלקל לו הכל. אתה מבין? וזה ממש, תראה. אתה רואה? חותכת נהדר. ואיך הבשר? נפלא. אחרי 3 שעות על האש, עובדיה מפריד בין כל אנטריקוט למכסה שלו. הוא מגביר את החום מתחת לבשר. זהו, עוד 20 דקות וזה מוכן. לבריאות, לחיים וסלוט לכולם. סלוד. צ'וריסיטו. Compadre choricito. הרבה צמחוני. Por entusiasmo propio de allí, cada cual sigue su pared, joven o vieja de todo. Media vuelta y la compañera forma una rueda para seguir.